שתדעו, אנחנו בימים של משיח, ימים של משיח רבי ניר. זה צריך להתחזק, יהיה זמן קשה, ימותו אנשים, אבל כל שוב הישראל תעבור את זה, ואחרי כן יתחיל עוד תקופה, רעידת אדמה, ימות רב גדול, יהיה מלחמה, ואחר כך יהיה משיח צדקנו. תזכרו רבי ניר, תשמרו טוב את ההקלטה הזאת ותזכרו.